כמעט לא משתנה, ולרצות אותו. ואז אם הוא כמעט לא משתנה ותרצה אותו, אז כמעט תמיד תרגיש טוב. סתם אם אני אגיד, אם מישהו נגיד רוצה ללמוד איזה נושא מסוים, אוקיי, והוא אוהב את זה, אז כל הזמן הוא ממלא את הרצון? כמעט בלי תלות אם הוא הצליח במבחן או לא. אני אתן לך דוגמה, נגיד מישהו, נגיד שהוא... אני אתן לך דוגמה, נגיד מישהו שאמרו לו כל החיים שהוא לא הצליח ללמוד באוניברסיטה. נגיד, ואז הוא מחליט להירשם לאוניברסיטה, ואז זה כמעט לא משנה מה הוא קיבל במבחן, עצם זה שהוא בכלל, אתן לך דוגמה, נגיד מישהו נגיד דיסלקט, נגיד, ושהוא כל החיים חשב שאף פעם לא יוכל לקרוא. יש דוגמה מאתמול. אה? יש דוגמה מאתמול, המצאה הישראלית נגד פרקינסון? לא. יש המצאה ישראלית חדשה, כאילו שעושים איזה אולטרסאונד למוח, ואדם מפסיק לראות בידיים, ופתאום משהו כל החיים לא הצליח להחזיק כוס או לשפוך משהו. תוך כמה שניות מסתדר. בוא נניח לדוגמה, נגיד בן אדם דיסלקט, נגיד שהוא ילמד לקרוא בצורה שוטפת. עכשיו, זה כמעט לא משנה כבר מה יקרה אחר כך, הוא תמיד ישמח. באופן יחסי, עד שגם זה ימצא את עצמו, אבל באופן יחסי, הוא כאילו, אתה נגיד, הוא יקרא ויזרקו עליו עגבניות, זה לא אכפת לו, הוא אומר, וואלה, אבל אני יכול לקרוא. כאילו, כי יש איזה משהו שהוא מאוד רוצה, שהוא קיים, והוא כל הזמן זוכר שהוא רוצה את זה, ואז זה כל הזמן עושה לו טוב. עכשיו, מה זה אומר לגביך? אתה לך דוגמה. נגיד, שאתה יוצא עם מישהי, אתה רוצה לאהוב את עצמך בלי להיות תלוי במה שהיא חושבת עליך, או להיות הרבה פחות תלוי במה שהיא חושבת עליך, או להיות תלוי בכלל. תמצא בעצמך או במציאות משהו שכמעט לא משתנה, שאתה מאוד אוהב אותו. לדוגמה, נגיד, נגיד תכונות אופי שלך. נגיד שיש לך תכונת אופי שאתה נגיד, לדוגמה, עוזר לאנשים. לקנות הרבה, סתם. בוא נגיד שאתה עוזר לאנשים, נגיד, ולא, ברצינו עכשיו, תראה, נגיד שיש לך תכונת נתינה, ואתה עוזר לאנשים, ואתה מאוד אוהב את זה שאתה עוזר לאנשים, ובעצם מקור הטוב שלך, הוא נובע יותר מזה שאתה מעריך את עצמך, ופחות מה שהבחורה חושבת עליך. אופן, אם זה יהיה באופן מוחלט, שאתה באופן מוחלט אוהב את עצמך, אז אתה גם לא צריך את הבחורה. יש לי משהו שמופיע לך. כאילו, אם אני עוזר לאנשים, זה אינטרס, כי אני מרגיש עם זה טוב. הכל נכון, הכל נכון, אבל עכשיו לא, רק תתפס לדוגמה, אל תיקח לדוגמה, אני מדבר ברציונל. אם תמצא משהו בתוכך, נגיד שאתה חכם, אתה חושב שאתה חכם? תגיד שלא. לא. אתה חושב שאתה טיפש? כן, סע. מה אתה חושב שאתה? ממוצע. באמצע. אוקיי, אתה אוהב את זה שאתה ממוצע? יש משהו בך שאתה אוהב, נגיד? תן לי לחשוב על זה עוד קצת, טוב, סתם, תראה, מה אני מנסה לומר? תנסה למצוא משהו בתוכך, איזה ערך, איזה אידיאל, שבאופן יחסי אתה כמעט תמיד נצמד אליו, ואז כמעט תמיד יהיה לך טוב מכך שאתה נצמד אליו. לדוגמה, ניתן סתם דוגמאות יותר כלליות, נגיד לדוגמה, ערך שנקרא האמת. אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, ואתה מאוד תעריך את האמת כמושג, אז אתה תרגיש טוב מזה שאתה אמיתי עם עצמך. וזה לא תלוי בכלל מה קרה, או פחות תלוי מה קרה מסביב. לא אוהב משהו מסוים לי, כאילו, לזרום עם משהו מסוים שאני רואה. כאילו, תמצא משהו שהוא לא תלוי, שהוא לא תלוי באירוע החיצוני, משהו פנימי יותר. עוד פעם, זה לא הכי פנימי, כי הכי פנימי אתה גם לא יכול להיצמד לאמת, כי אין הבדל בין אמת לשקר, הרבה מיני כאלה, אבל באופן יחסי, אם אתה נגיד אומר, כאילו, תנסה לראות את כל החיים האלה, לראות משהו מעבר אליהם, שאתה נצמד אליו. נגיד לדוגמה, נגיד אמת, ואת אומר, אם אתה נצמד לאמת, אז טוב לך מעצם שאתה נצמד לאמת, לדוגמה. ואז אתה פחות תלוי בחיצוני. בחיצוני יש הרבה שקרים. אבל האמת שלו, שהוא רוצה את הבחורה, מה? לא, אבל זה לא כל כך אמת, כי הוא לא אמר את זה עכשיו. לא, זה לא. אבל אם משהו אומר, מה האמת? האמת היא ש... רק תעשה טובה. לא, תשאל בשם עצמך, זה הכוונה. לא, משמע עצמי, מה זה? לא, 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 כי הוא בסיטואציה, הוא בא בכיוון אחר. לא, אז גם אם אתה נצמד לאמת, יש תחושות שכאילו חסרות לך, כאילו, אתה אומר, חסר לי זה, חסר לי זה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אבל אני רוצה להרגיש טוב גם בלי הבחורה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תעצור. אתה מרגיש חוץ מהאמת גם את החיסרון במשהו. רגע, תעצור, קודם כל זה עובר דרכי, עכשיו תעצור, תקשיב הפעם, תראה.
הוא אומר משהו אחר. הוא מנסה לומר איך הוא יכול שהדימוי עצמי וערך שלו, זה לא קשור עכשיו לבחורה. הוא שואל באופן כזה, איך הוא יכול שהדימוי עצמי, ערך עצמי, אהבה עצמית וכו' וכו', שמחה פנימית, לא תהיה תלויה בבחורה סלש בדברים חיצוניים. זה השאלה. זה השאלה שהוא שאל. אני לא הבנתי את השאלה, אני הבנתי את זה שהוא רוצה להרגיש טוב בלי הרבה. זה לבוש של המהות של מה שהוא שאל. המהות של מה שהוא שאל באופן כללי זה איך להרגיש טוב בלי תנאים, איך לאהוב את עצמי בלי תנאים, זה מהות השאלה. זה לא הפוקוס, זה לא על המקום של איך להיות שמח בלי הבחורה. זה כמעט אותו דבר, הוא שואל שאלה כללית יותר, איך באופן כללי הוא יכול לאהוב את עצמו בלי תנאים? איך הוא יכול לקום בבוקר ולהיות שמח ולא משנה מה קורה לו? בסדר, זה מה שהוא שואל. עכשיו, אם אנחנו נלך למוחלט, אז אתה לא יכול לאהוב את עצמך בלי תנאים, כי לאהוב זה בתוך מקום של תנאים, ואם אתה בבלי תנאים בכלל, אין אהבה ושנאה. בסדר? Okay. אבל אני לא מדבר על המוחלט, אני אומר באופן יחסי, אם תמצא משהו שכמעט תמיד קיים, כי שום דבר לא תמיד קיים, אבל אם תמצא משהו שכמעט תמיד קיים, ותאחז בו, אז כמעט תמיד יהיה לך טוב. לדוגמה, נגיד אנשים חולים, שמה הם עושים כדי שיהיה להם טוב, אומרים לפחות אנחנו חיים. קטע כזה, כאילו, מצאו איזה ערך שקוראים לו חיים ואומרים, אוקיי, כל יום תודה שאני חי, תודה שאני חי, תודה שאני חי, תודה שאני חי. עכשיו, החי כמעט לא משתנה. זה לא מספק אותי, זה התשובות שלך. התחלנו. בסדר, רגע, תעצור, חכה. תקשיב, אני מסביר לך את חוקי המשחק. אם אתה רוצה משהו שיספק אותך ב-100%, זה שיחה אחרת. זה תשובה אחרת. אני מסביר עוד פעם, אני לא נותן לי עכשיו תשובה שמספקת 100%, קודם כל אני מסביר את החוקים, כדי להגיע למצב. שתשב בחורה בדייט נגיד, והיא תחמיא לך, ולא יהיה אכפת לך, או יהיה לך הרבה פחות אכפת, כי אם לא יהיה אכפת לך בכלל, אתה גם לא תלך לדייט. אבל כדי שיהיה לך הרבה פחות אכפת מה היא אומרת עליך, אתה צריך להגיע למצב, ולא רק שלא יהיה אכפת לך מה אמרת עליך, אלא שאתה תאהב את עצמך בלי להיות תלוי בה, אתה צריך להגיע למצב שאם שואלים אותך מה אתה חושב על עצמך, אתה תגיד אני חושב שאני בן אדם טוב מאוד, ואם שואלים אותך למה, אתה תביא תשובה שהיא לא קשורה למה חושבים עליך. כשאתה תקום בבוקר, ישאלו אותך נגיד, מה, איך אתה מרגיש? נגיד, תגיד טוב, למה אתה מרגיש טוב? ואז אתה תביא תשובה כי אני מאמין באלוהים וכל מה שהוא עושה זה טוב. משהו כזה, משהו שהוא לא תלוי באירועים, או הרבה פחות תלוי באירועים. מישהו הבין מה אמרתי לו? את הבנת? את הבנת את המהות של התשובה של מה שאני מסביר לו? זה יכול להגיע למצב שהוא לא תלוי בדעות של אחרים, אבל הוא כאילו, יש משהו בתוכו שהוא בטוח בו. נגיד לא 100%, אבל הוא... בוא נגיד ניקח לדוגמה, נגיד בן אדם בכלא. נגיד אסיר בשבי שמענים אותו. והוא שואל איך אני יכול להרגיש טוב בלי תנאים, שלא אכפת לי אם מענים אותי או לא מענים אותי. אז מה אני אגיד לו? אני אגיד לו, תקשיב, תמצא ערך, כמו לדוגמה לא לבגוד במולדת, שהוא באופן יחסי תמיד קיים, שאתה מזדהה איתו, ואת השמחה שלך תפיק ממנו. לא משנה מה קורה, תגיד, אבל לא בגדתי. קטע כזה, כאילו שאתה כאילו, אתה לא מוצא משהו שהוא חיצוני לאירועים, שהוא כמעט תמיד קיים, מה תמיד קיים? אוקיי, אבל לפחות לא בגדתי, אבל לא בגדתי במשפחתי, או לפחות לא שיקרתי. איזה ערך כזה שאתה מוצא אותו, אתה מזדהה איתו. אבל הוא חייב להיות כזה. אה? אבל לא חייב להיות אצלך כזה ערך שאתה כל כך אוהב אותו אצלך. קודם כל אני מסביר את הנוסחה, אם אין, זה בעיה אחרת. קודם כל, מה בעיקרון? כדי להגיע למצב. אתן לך עוד דוגמה, עוד משל. נגיד בן אדם נגיד רעב מאוד, שזה כמעט לא משנה איזה אוכל תביא לו, הוא ייהנה. איך יכול להיות? כי הוא היה כל כך רעב שהאוכל, כאילו הצורה של האוכל פחות שינתה, את זה שהוא שבע זה כבר עשה לו טוב. כאילו שיש איזה רצון פנימי כזה שהוא מתמלא בכל מקרה. הכל עניין של גם גישה והסתכלות, כי זה תלוי לך שאתה בוחר להסתכל על הדברים, כמו שאמרת לדוגמה על בן אדם שהוא חולה, אז במקום להסתכל על המחלה ולהגיד איזה מסכן אני ו... סוף העולם, הוא יסתכל על, על הפן החיובי ויקח גם את באופן פנימי את הערכים של עצמו, מה שהוא מאמין, כמו עם האמת, או ערך של מוסר, דברים פנימיים שבעצם יכולים לשמח אותו, לא משנה אם הוא חולה או שהוא
נמצא באיזה אוהל במדבר, כמו שאמרת, בשבי. זה בעצם ההתעלות הזאת יותר במשהו הפנימי שלך, שיכול לשמח אותך, לא משנה באיזה מצב אתה נמצא. לא משנה איפה אתה נמצא, בעולם, במיקום, בחברה לא חברה, משפחה לא משפחה. יש לך את המשהו הפנימי שלך, ושימלא אותך, ואם אתה תדע לגשת עליו ולהסתכל עליו באופן החיובי הזה, נכון, אין לי את זה, אבל יש לי את זה, וזה כרגע ימלא אותי וישמח אותי, אז אתה תוכל להרגיש טוב, לא משנה מה אתה יהיה. בלי להיות תלוי בחיצוני. כן. זה פחות או יותר התשובה למה ששאלת. אבל, עכשיו פה זה מסתעף לכמה מקומות, זה מסתעף לאיך מוצאים משהו שתמיד קיים ושאתה רוצה אותו. זו הסתעפות אחת של התשובה הזאת. אוקיי, אז איך אני מוצא משהו שאני אעריך את עצמי בזכותו בלי להיות עולים במה חושבים עליי? זו הסתעפות אחת. הסתעפות שנייה זה, מצאתי משהו כזה, אבל זה לא מספק אותי כי אני גם, כי אני לא מעריך את עצמי, כי זה לא ב-100%, זה לא, אני רוצה שזה יהיה בלי תנאים, שזה גם כאילו אני אפילו לא אצטרך משהו כדי לחשוב עליו כדי להעריך את עצמי. אתה הבנת את ההסתעפויות? מה הבנת? הבנתי ש... אני, כאילו, מה שאני רוצה, כאילו, זה שזה לא יהיה תלוי בכלום, קורה כאילו שום דבר, שאני מרגיש טוב בלי שום קשר לשום דבר. אתה אומר לא, אתה מעלה את הרף, אתה אומר לא, אני לא רוצה, אין לי כוח כל בוקר להיזכר בזה, טוב, לפחות אני בריא, או... אבל לא בגדתי, או... לא, אני רוצה שזה מעצמו יקרה. בדיוק. אני, אין לי כוח, לא רוצה לחשוב על כלום. הבנו את זה? הוא אומר לו, אני לא רוצה לחשוב על כלום בכלל, אני רוצה שאני אקום בבוקר, אני אשמח בדיפולט שלי בכלל. בלי שאני צריך לחשוב, תזכר, תבדוק, תמצא, תראה אם אתה אוהב את זה, אם אתה לא אוהב את זה, לא רוצה, רוצה להרגיש טוב בלי תנאים בכלל. כאילו, שאתה אפילו לא צריך לחשוב, כאילו, בלי לרצות משהו. עכשיו בוא נסביר לך פה מה הבעיה בבקשה שלך. בעיקרון ההגדרה, אתה צריך להבין את זה, ההגדרה של להרגיש טוב, פירושו, עם תנאים. כל פעם, להרגיש טוב פירושו, לרצות משהו, ושהוא יקרה. ולרצות משהו פירושו, להתנות תנאי. כדי להרגיש טוב מהטוב שאתה מכיר, שאתה מתכוון אליו, הטוב הזה אפשרי רק כשיש תנאים. אתה יכול להגיע למצב שאין תנאים בכלל, ואז יש תחושה אחרת. אבל זה לא הטוב שאתה מכיר, זה משהו אחר. מה זה המשהו אחר הזה? קודם כל, הבנת את הכוונה? כן. מה הבנת? תרשום. עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. הטוב שאתה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו מישהי אומרת לך כמה אתה נחמד, נגיד, וזה עושה לך טוב. התחושה הזאת של הטוב הזה, או נגיד אתה תהיה, תקבל פרס נובל וכולם יוכלו לך כפיים ותרגיש טוב. בסדר, הטוב הזה, כדי להשיג אותו, אתה חייב להציב תנאים, אי אפשר להשיג אותו בלי תנאים. אם אני מחק לך את כל התנאים מהמוח, אתה לא תרגיש את הטוב הזה. הטוב הזה קיים רק כשיש תנאים, וכשהם מתמלאים. אוקיי, כי ההגדרה של טוב, פירושו תנאי שמתמלא. מה זה טוב? שאתה מתנה תנאי, אני רוצה שהמציאות תהיה ככה ולא אחרת, ושהיא ככה ולא אחרת. לא, אם יש משהו שאני רוצה, אז זה קורה, ובעצם זה, כאילו, דברים שקורים, שאני רוצה שהם קורים. אבל בלי זה לא יכול להיות לך טוב. בלי שתתנה תנאי, בלי שתגיד, אני רוצה משהו, ותגיד, וזה קורה, בלי זה אתה לא יכול להרגיש את הטוב הזה שאתה רוצה. הבנתי, ומה זה המשהו אחר שאמרת? רגע, זה הבנו? אתה הבנת אתה? מה אתה הבנת? לא, תשאר אותי. מתוחכם. אני יכולה להתייחס? כן. את הבנת מה אמרתי לו? כן, העניין של הרצונות. בני אדם הרי, תורתנו, אנשים, יש לנו צרכים ורצונות. נשאיר את הצרכים בצד, צורך קיומי, צורך בהערכה, צורך באהבה. אנחנו, כמו שאתה אומר, אנחנו תלויים ברצונות שלנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים את הרצון כדי שבאמת נוכל להרגיש טוב עם עצמנו. אמרתי את זה באופן יחסי. לא בדיוק אמרתי את זה. לא אמרתי שאנחנו תלויים בזה, אמרתי משהו אחר. שתחושת הטוב שאתה רוצה, שהוא רוצה להרגיש, היא תלויה במילוי רצון. אתה מחפש, הוא מחפש משהו שאפשר להרגיש אותו רק כשהרצון מתמלא. ואתה לא יכול להרגיש כאילו פרגנו לך, בלי שתרצה שפרגנו לך. עוד פעם, זה לא אומר
שאתה באמת תלוי בזה, יכול להיות שיש דרך להשתחרר מזה. אבל הטוב שהוא רוצה להרגיש תלוי בזה. אני חושבת שטוב שהעניין של התלות בגמורים חיצוניים ופנימיים, נכון? אנחנו תלויים, זה לא יעזור, אנחנו תלויים בדברים. והפנימי זה כמו זה הרצונות, נכון? והחיצוני זה הגורמים החיצוניים, אנשים, סביבה. אבל הרצונות זה משהו שהוא בלתי נמנע. כמו שאמרת, אם הוא רצה להיות באוניברסיטה והוא הגיע לזה, אז יעשה לו טוב. הוא רצה לקרוא, ולא משנה אם זרקו עליו עגבניות, זה עושה לו טוב. על הבלתי נמנה אני לא מסכים, אבל אני אסביר עוד פעם. Okay. עוד פעם, תתרכז טוב טוב. אחר כך אתה צריך להסביר. מה, עוד סיפור, בעיה. אוקיי. תקשיב, תראה, אני מסביר לך עוד פעם, תראה. בא בן אדם אומר, אני רוצה מים קרים, ואז הוא הולך למרתיח מים. אבל זה הפוך, להרתיח זה מחמם. קרים זה לקרר, זה בדיוק פעולה הפוכה. עכשיו אני אומר עוד פעם. הטוב שאתה אומר שאתה רוצה להרגיש, ההגדרה שלו, בצד ההגדרה, פירושו, כשאתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם אומר אני רוצה לשחק בתוך משחק של תנאים. כי הטוב הזה קיים רק כשיש תנאים. הוא שאל איך אפשר להרגיש טוב שלא אכפת לו מה הבחורה חושבת עליו. אוקיי, שאלה קלאסית. אוקיי, עכשיו, אז אני אומר עוד פעם, התחושה הספציפית שאתה קורא לה כרגע טוב, כגון, כשאכלתי הרגשתי טוב, כשהחמיאו לי הרגשתי טוב, כשהלך לי משהו לאיבוד ומצאתי אותו, הרגשתי טוב. התחושת הטוב הזאת, כדי להרגיש אותה, אתה חייב להתנות תנאים לעצמך, אפילו תמציא תנאים אחרים, אבל חייב תנאים, בלי תנאים בכלל אי אפשר להרגיש את הטוב הזה. עכשיו מה? יש מצב נוסף שבו אתה בלי שום תנאים בכלל. שבו אתה בלי שום תנאים בכלל. מה זה אומר בלי שום תנאים בכלל? שבו אתה נצמד לאמת העליונה, המוחלטת, ושבאמת המוחלטת, האובייקטיבית לגמרי, אין טוב ורע. ואז במקום הזה, להגיד שאתה מרגיש טוב זה כבר לא יהיה נכון. אתה מרגיש, אם תרצה, אפשר להגיד לזה, אתה מרגיש שלמות, אתה מרגיש משהו אחר, אבל זה כבר לא טוב ורע. זה לא הטוב והרע שאתה מכיר כרגע. אז מישהו מחמיא לך עכשיו, אז איך אתה מרגיש את זה? עוד פעם, יש כמה רמות. ברמה העמוקה ביותר זה משהו שהוא לא טוב, הוא לא טוב ורע מה שאתה מכיר. יכול להיות שהוא מאוד טוב, יכול להיות שהוא מאוד רע, אבל זה לא משנה כי אתה לא מכיר את זה. אז מה זה משנה מה אני אגיד לך, אתה לא מכיר את זה. אני יכול להגיד לך זה הכי טוב, אני יכול להגיד לך זה הכי רע, אני יכול להגיד לך זה... אבל עד שאתה לא תחווה את זה, אני יכול להגיד לך מה שאני רוצה ואין לך דרך לאמת את מה שאני אומר, לכן אני לא אומר אם זה כל כך טוב או רע. אבל אתה זוכר מה ש... איך פעם הרגשת? לא, אז רגע, אבל לא סיימתי את התשובה עד הסוף. לא סיימתי את התשובה עד הסוף, עוד פעם. רבי נחמן אמר פעם, הוא אמר שהטוב של העולם הבא במרחבות שלה, מה שמגיעים אליו, זה הרבה יותר טוב מטוב. אבל חייבים לקרוא לזה טוב, כדי להגיד לך מה זה. אבל באמת זה הרבה יותר טוב מזה. זה הרבה יותר טוב מה שאתה קורא לו טוב. כי הטוב שלך זה טוב כזה צולע, אתה יודע, יביאו, יקחו לך, לא יהיה לך טוב. זה טוב, זה טוב, זה רק לוקחים לך, קורא לך. יש טוב אחר שהוא לא תלוי בשום דבר. עכשיו, הוא נגיד בחר לקרוא לזה טוב. עכשיו, בדרך כלל, הרבה אנשים מוכרים את זה כטוב אולטימטיבי כזה. אבל אני כרגע מעדיף לא להגדיר את זה כטוב אולטימטיבי, כי זה יהיה חסר משמעות, כי אני יכול כי מה זה אומר? כי אתה רק יכול להאמין לי שזה טוב אולטימטיבי, כי אתה לא באמת יכול למדוד את זה, כי כשאין טוב ורע, מה מרגישים אז? אתה יודע, כאילו זה... עד שלא תהיה במצב, אני יכול לספר לך מלא סיפורים, ואתה רק יכול לחשוב מה בא לך לחשוב. לכן אני בוחר להגיד שזה לא טוב ורע. עכשיו תסתכל טוב טוב. אם מישהו נגיד מחמיא לי לצורך העניין, כי זה מה ששאלת עליי, אם מישהו להבין את השאלה, התשובה היא כזאת, יש כמה רמות. יש רמה אחת פנימית שבה אני לא מרגיש טוב ורע. אבל יש גם רמות חיצוניות, שיש רמה אחת שבה אני מרגיש טוב בכל מקרה, כמו מה שדיברתי איתך קודם, כי יש איזה משהו שאני מעריך בעצמי שלא קשור בכלום. יש רמה אחרת שבה אני מרגיש רע בכל מקרה, כי יש משהו אצלי שאני בכל מקרה לא אוהב בלי להיות קשור לכלום. יש את הדברים שיש את הרמה הנוספת שבה כן אכפת לי מה אומרים, אלא יש את כל הרמות, יש הרבה רמות, זה לא רק רמה אחת. כי אם הייתי רק ברמה הפנימית בלבד, אז למה אני לדבר איתך בכלל?
אם הייתי רק במקום שאני טובר, למה שאני אדבר איתך? אבל אתה יכול להגיד מה נקודת מבט שלי... תרנת אותי? כן, בערך כן. לא, התשובה מה שאני... אתה אולי חשבת שאני אגיד לך שבסוף מרגישים X. לא, אבל בסוף מרגישים את כל הטווח. אבל השאלה אם להגיע לטוב או להגיע כמו שציינת בקשר לשלמות פנימית. האם אפשר להגיע לשלמות פנימית שלא לא תלוי טוב רע, טוב רע? בשלמות. ומה מרגישים? אז תמיד טוב או תמיד רע? בשלמות? אני לא יודעת אם יש הבדלה. נגמר, הטוב והרע, זהו, סיימנו את המשחק. זה נגמר, ואז הקונפליקט יסתיים. נכון. כמו, אם יהיה הסכם שלום, אמיתי, מה יעשו אחר כך עם צה"ל? נגיד, לא יצטרכו יותר. אז מה, ומה, יפטרו את כולם? לא צריך יותר, מה לעשות? צריך לוכדי דינוזאורים? לא. צריך סוכני ביטוח? לא, נכון. טוב, רגע, אבל לפני כן, מה אתה רצית להגיד? מה התחלת להגיד? לא, לגבי, כשאמרתי לך את הטוב האחר, כאילו, איך שאתה מרגיש, אם אתה יכול להסתכל בנקודת מבט שלי, כי אתה עשית דרך, כאילו, מה שהבאתי, עשית דרך מאוד ארוכה. באופן יחסי, נו, אוקיי. עשית כאילו דרך מאוד ארוכה בשביל להגיע לנקודה האחרונה, אני אגיד. אז אתה יכול להגיד, כאילו, מה יותר טוב לי, כאילו, אם אתה מסתכל עליי. אני לא הייתי מחליף את עצמי בך. ענית על השאלה. לא, אבל, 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 פירה שלי חייב להביא ההפך. בבית מסוים, אני מנסה להחליף, אני מנסה להיות כמוך בכלל. כאילו יש דברים, נגיד ש... יש הרבה היבטים, יש הרבה... תקשיב, בוא אני אגיד לך משהו, תקשיב. תקשיב, תראה, יש הרבה היבטים, בבית מסוים אני בכלל מנסה להיות כמוך, בבית אחר אתה בכלל גרסה מתקדמת שלי. אתה רק שכחת את זה, לא משנה. עכשיו, אבל זה לא כל כך משנה מה אני ממליץ לך. זה לא משנה שבכלל, אני ממליץ לך להיות שם. הרבי ימליץ לך לחזור בתשובה, כי בגן עדן מאוד טוב, בסדר? ואתה אומר לו, אבל טוב לי פה. הוא אומר לך, לא, אתה לא יודע שרע לך. אז אתה אומר לו, אבל טוב לי. הוא אומר, לא, לא, אתה לא מבין מה זה טוב ורע. אתה מבין, יש כל מיני כאלה. אבל מה זה לא להבין טוב ורע? כל אחד יש לו את הטוב שלו. לא משנה, בסדר, לא משנה. אבל הוא לא מבין את זה. הוא אומר לך, לא, הטוב שלך יהיה רק כשאתה תשמור מצוות וככה וככה. דוגמה. עכשיו, אני לא רוצה למכור לך, אתה יודע, הטוב האולטימטיבי נמצא שם, תגיע לשם יהיה לך טוב. לא רוצה, אתה צריך לבדוק ביחס אליך. אם אתה מרוצה במצב הנוכחי שלך, תישאר בו, אם לא, תנסה את האלטרנטיבה. זהו, זה לא, לא, לא משנה, גם אם יכול להיות ששם יותר גרוע, אבל אתה, עד שאתה לא תהיה שם ותראה ששם יותר גרוע, אתה תמשיך לרצות להיות שם. כאילו מה שאני מנסה להגיד, תוציא אותי, בפוקוס של מה אני ממליץ לך, זה פחות משנה מה אני ממליץ לך. כאילו, אם אתה בודק משהו ומנסה לנוע אליו, תנוע כי אתה רוצה. כי אתה אומר, אני לא מרוצה במצב הנוכחי, אני רוצה לבדוק מה האלטרנטיבה. לא בלי קשר אליעד אמר ש... לא, פשוט זה מעניין אותי, כי אני מקשיב להרצאות שלך. נגיד שהייתי אומר לך, תקשיב, אני בכלל הייתי מעדיף להיות כמוך. נגיד, אני מתחרט על מה שהבנתי, אני רוצה להיות כמוך, נניח. נניח. מה זה היה עוזר? אז למשך כמה דקות היית אומר, וואו, כן, באמת, אז מצבי מאוד טוב, אבל עוד כמה דקות היית חוזר לו, אותה תחושת ביוס. אז מה זה היה עוזר? אז מה, כל פעם שהיה לך רע, היית אומר, כן, אבל אליעד אמר לי שהוא רוצה להיות כמוני? אז מה זה נותן? אם הייתי אומר לך שאלוהים ניסה להיות כמוך, או אפילו ברא אותך כדי להיות אתה, זה עוזר לך? מה זה עוזר לך? אתה אומר, סבבה שהוא רוצה להיות כמוני, אבל אני לא רוצה להיות כמוני. מה אכפת לי שהוא רוצה להיות כמוני? כי מבית מסוים, הרי אלוהים, המציאות, החליטה לברוא אותך, זאת אומרת שהיא רוצה להיות אתה. אבל מה זה עוזר לך? אבל אתה לא רוצה להיות אתה, אתה רוצה להיות היא. אז זה לא כל כך משנה מה, אם אתה אומר כן, אז מה, כל פעם שרע לך תגיד כן, אבל אלוהים חושב שאני שיא השלמות עובדה שהוא מחיה אותי? לא, אני לא רוצה את זה. מה אכפת לי מה הוא רוצה? אני לא רוצה את זה. כאילו, נקודת ייחוס שלך צריכה להיות מה אתה רוצה, לא מה מישהו אחר אומר לך שהוא חושב על המצב שלך. מה את רצית להגיד? על העניין של אמת ושקר. אני יכולה להתייחס למשל המערה של אפלטון בעצם, שאנחנו בעצם נמצאים במערה ואנחנו לא רואים אש בחוץ, ואנחנו כבולים בעצם לשקרים שלנו, ואם נצא החוצה אז בעצם נראה את האור ויראו את האידאות, אולי את האמת. האם העניין של האמת זה משהו שבעצם יעשה לנו את הטוב, או יעשה לנו את ה... לא נהיה תלויים בגורמים חיצוניים, כמו שאמר, זאת אומרת. אבל להיות תלוי באמת זה גם גורם חיצוני. גם להגיד, אני נצמד לאמת ולכן טוב לי, זה גם גורם חיצוני. ואם אני אשקר, אז יהיה לי רע.
כל דבר בעולם זה גורם חיצוני. בלי שום גורם חיצוני אין טוב ורע. זה, אבל רוב הגורמים, הרבה גורמים חיצוניים. אני אתן לך דוגמה אלכוהול, שגורם לכמה שעות לבן אדם להרגיש טוב, זה שקר. ואולי אם תהיה לנו אמת פנימית שלנו שמשחררת אותנו. אבל זה גם שקר. כי לא יודעים שקר אמת, שקר אמת. כל זמן שהמוח פועל, מה שנקרא פועל רגיל, יש טוב ורע, וזה עם תנאים. וזה לא בלי תנאים בכלל. אבל אם... ברור שאנחנו צריכים להרגיש רע כדי להרגיש טוב. איך נדע שזה טוב בלי הרע? איך נדע שזה אמת בלי השקר? אנחנו חייבים גם להרגיש את הרע. בלי שום תנאים בכלל. אם בן אדם אומר, אני רוצה לקום בבוקר ולא אוהב את עצמי בלי שום תנאים בכלל, זה לא קיים במציאות. עוד פעם, יש את המקום האחר, יש את המקום, אז תגיד, אז אם זה לא קיים, אז איך אני רוצה את זה? יש מקום אחר שבו אתה בלי שום תנאים בכלל, אתה מרגיש משהו אחר בכלל, אתה מרגיש שלמות. שזה כאילו הדבר, בהפך? עכשיו, בוא נדבר קצת על איך בן אדם מגיע למצב של הבלי תנאים בכלל. שאתה קם בבוקר, רגע, ולכן ההגדרה היא לא איך אני מרגיש טוב בלי תנאים, אלא איך אני לא מרגיש רע בגלל תנאים. כאילו, במקום איך אני מרגיש טוב בלי תנאים, איך אני לא מרגיש רע בגלל שהיא לא אוהבת אותי. במקום איך אני יכול לאהוב את עצמי בלי שהיא תאהב אותי, איך אני יכול לא להרגיש רע מזה שהיא לא אוהבת אותי. אוקיי? ופה מדברים על האמת, אם אתה רוצה את המושלם, אתה צריך להיות מושלם, מה לעשות? מה זה אומר להיות מושלם? במה להיות מושלם? בלהבין את עצמך. אם אתה מסתכל, אידיאל מושלם, יש אידיאל ומושלם? תראי, מושלם חייב להיות. מה זה מושלם? השלם. השלם קיים בכל מקרה. ככה או ככה הוא קיים. אצל בני אדם אבל? הוא קיים במציאות. אנחנו צריכים להיות אבל מרמה רוחנית או נפשית מאוד גבוהה כדי להגיע לשלם. לא מאוד גבוהה, הכי גבוהה. הכי גבוהה. זה מושלם, אי אפשר. אם אתה יכול יותר גבוה מזה, זה כבר לא מושלם. נכון. תשובה? יש כזה. אבל פה מדובר על תהליך אחר. פה מדובר על תהליך שבו אתה יושב עם עצמך, למה אכפת לי מה היא חושבת עליי? כי ככה, וזה כי ככה, וזה כי ככה, וזה כי ככה, ולמה, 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 ואז מה, ואז מה, ולמה, ואז מה, ולמה, ואז מה, עד שבסוף התהליך, באמת, לאמיתה, לא אכפת לך מה היא חושבת עליך. ולא אכפת לך מה אף אחד חושב עליך, ולא אכפת לך שום דבר שקורה בעולם. תקשיב, אני... ואז יצאת מהטוב והרע. תקשיב, אני באמת יושב, לפעמים אני גם רושם, אני שומע, אני... לא, רק אתה יש פה עוד אנשים שאפילו הביאו לך את התרשימים אחר כך. לא, אני מנסה, ולא, לאן, זה לא מגיע למקומות האלה, שפתאום זה נראה לי, אני אומר כאילו, נגיד סתם דוגמה, נגיד שאני, נגיד אני יוצא עם מישהי, אז אני מרגיש איזו תחושה מסוימת, אז אני אומר למה אתה... מדובר פה על משהו גדול, זה לא משהו קטן. אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב בלי שום תנאים בכלל, אני רוצה להרגיש שלמות, ששום דבר לא חסר לי, שאפילו אלוהים לא יכול לעשות לי רע. שאדם אלוהים יגיד, אני שונא אותך, ישרוף אותך בגיהנום, לא אכפת לך, נכון? דוגמה. בסדר, זה צריך להזיע בשביל זה, זה לא... בגן או מזיע. אבל זה לא טוב שאדם יהיה... שהתנאי של השמחה שלך תהיה תלויה באדם, שאדם יהיה מרכז חייך, שהוא איזה שמה. או במשהו. אני נגיד, אני מתכוונת אבל ספציפית עכשיו לאדם. האם האדם בחיים שלי או לא, אם הוא בחיים שלי, אני שמחה, אם הוא לא או לא. אבל זה...